היי חברים, זאת שוב אני, מה נשמע, מה קורה? כמו שאמרתי לכם, אני אשמח אם תתכתבו איתי בכתובת לירון פרץ 36 או בשם לירון פרץ בפייסבוק. אני לא באתי להסביר יותר על עצמי. זה finish, it's over. רק באתי לעשות סרטון קצר על כמה משתמשים שאני אוהבת. יש את אור 33, כאילו, כדי לחפש טובים, אור 33. יש את אותו מהממים ויש את הכלב הכי חמוד בעולם, אוקיי? ואם אתם רוצים לראות סרטון מצחיק, תכתבו יוסי ובוריס רעיון אישי, זה של מיתר, בן דוד שלי. זה כל מה שרציתי לומר לכם. אז חברים, קדימה. לפתוח מחברות, להוציא איתי, יותר נכון, לפתוח פלאפונים ומחשבים, לירון פרץ 36. קדימה. אני רוצה להתכתב עם מישהו, או בהורס יחשב, כן. קדימה חברים. כן, ואם אתם רוצים לראות עוד דברים מצחיקים, תיכנסו לצחוק מהעבודה, או לסטנדאפ עם כל שם של ביפ קומדי בר, של צחוק מהעבודה בעיקר קוראים, או של ארץ נהדרת, וברכה. טוב, אז חברים, ביי רוש.